ننتقل إلى موضوع آخر محلي أكثر. شهدت سخنين هذا الأسبوع مؤتمرا مميزا ضم ممثلين عن شركات إسرائيلية كبرى تسوق عادة بضائعها في الوسط العربي. التقوا مع رجال أعمال عرب كقاعدة للتعاون المستقبلي لمصلحة الطرفين. تقرير مراسلنا فرات نصار. קפה, לחם ארז, קבוצת סקל ופיצה האט הן חלק מהרשתות שהסתערו על הכנס הראשון שנערך עבור זכייניות במגזר הערבי. יש הענות? יפה מאוד. גם יש הרבה סניפים שנפתחו. אום אל-פחם, מאיליה, שפרעם. הרשתות שעד כה לא מיהרו לפתוח סניפים בערים הערביות לא יכלו להישאר אדישות נוכח הזינוק בצריכה. בתוך 3 שנים הייצוא במגזר קפץ ביותר מ$100 מיליון, והצפי הוא שמגמת הצמיחה רק תתחזק. הרשות כולה, נכון להיום, היא מנהלת כ4 מיליארד שקל החלטות הממשלה לפיתוח המגזר. הכנס שנערך ביוזמת משרד ראש הממשלה ניסה להפגיש אולי בפעם הראשונה את נציגי הרשתות עם אנשי העסקים מהמגזר, כדי שהם ירימו את הכפפה, יהפכו לזכיינים ויפתחו סניפים. בפריפריה דופקים נסיעות, כאילו לכבוד מנות וזה כאילו... אנחנו נמצאים בסכנין, דרך אגב, אנחנו נמצאים בסכנין בסניף יפה מאוד שעובד חזק מאוד, ואנחנו מחפשים בגלל שהמגזר הערבי נחשף ומבקש את זה. קניונים ומרכזים מסחריים החלו להתפתח באופן משמעותי לאחרונה במגזר הערבי, כמו כאן בעיר נצרת. וכל מה שנשאר להתחיל לקלוט את הרשתות הגדולות על ידי זכיינים מקומיים. הכל טמון בפוטנציאל הכלכלי שנמצא כאן. קניון בכפשים בנצרת, מתחם הענק, רשתות גדולות גילו עניין וסניפים שלהם נמצאים כאן, מה שאומר מקומות עבודה, והרבה יש כאלה במתחם הזה. היום יותר ויותר מרכזים מסחריים מבקשים שהסניפים שיפתחו במרכז עצמו ושל רשת מוכרת, וזכיינות זה יכול להיות פתרון אולטימטיבי לטובת העניין הזה. לכאורה מדובר בווין ווין קלאסי. רשתות יתרחבו ויגדילו את שורת הרווח שלהן, והצרכנים יקבלו יותר מגוון ותחרות. רק חבל שזה קורה רק עכשיו.